שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-18 ל-25 באוגוסט. אני פה בשבע תחנות, ככה מקליט אתכם בטבע. אני כרגע נמצא בחול, אני חוזר רק ב-21 לחודש, זמין בוואטסאפ אם מישהו צריך אותי, או מקווה לפחות להיות זמין בשבילכם. למה אני לא רואה מסך שלי? מסך שלי, למה לא רואים אותך? וואלה, בקושי רואים. אבל אנחנו נסתדר. בבקשה. טוב, אז בואו נראה מה יש לנו. אז ככה, אנחנו ביום שבת, ה-18 לחודש, יום שכיף לצאת החוצה. כיף ללמוד בו, כיף לקחת את היום הזה כהרפתקה. כן צריך להיזהר לא להיות נהנתנים מדי, צריך להיזהר לא להיות אקסטרווגנדים, לא מספיק צנועים, לא מספיק דיסקרטים ביום הזה. הערב מצוין לאהבה, מצוין לתקשורת, מצוין לסיפוק, מצוין להנאות, מצוין לבילויים. מצוין לאינטימיות. וואו, אתם לא מבינות איך הטוסיק שלי כואב כבר מהישיבה על העץ פה כבר איזה 40 דקות. אבל אני סובלת בשביל שאתם תהנו. ה-19 לחודש, סוף כל סוף אדון מרקורי עוצר ומחליט ללכת קדימה, וכל התקשורת שלנו תתחיל להיות יותר נורמלית. מספיק לחוסר הבנה. מספיק לבעיות של מכשיר חשמל ובדרכים, מספיק שינויים בלוחות זמנים, אבל ייקח לו זמן לצבור מהירות למרקורי הזה, ואנחנו צריכים לזכור שהאוקטבה הגבוהה שלו כבר נמצאת בנסיגה. אז הדברים לא משתפרים ב-100% עדיין, לוקח לזה זמן. מה שכן, יש משולשים יפהפיים בשמיים ביום ראשון, זמן מאוד רוחני, זמן מאוד יצירתי, הייתי מאוד ממליץ לכם להיות יותר חופשיים, רוחניים ויצירתיים ביום ראשון. הערב עצמו מצוין לאירוח של אנשים, מצוין להשתתפות בקבוצות יותר גדולות או סביב, להיות סביב אנשים. ה-20 לחודש, יום שני, יום שיכול להיות מאוד רגיש, מאוד מבולבל וקצת חסר סבלנות. האופטימיות יכולה להתחלף ברגישות פתאומית. אנחנו יכולים להיות קצת יותר ליטרגיים מהרגיל. זה במיוחד בבוקר המוקדם, וזה משתפר אחר כך. ה-21 הוא גם יום רגיש, יום שצריך מאוד להיזהר לא לפגוע בו או להיפגע בו. יום שהשפיטה שלנו גם כלפי עצמנו וגם כלפי אחרים יכולה להיות חזקה מדי וקשה מדי. יום שכן אנחנו צריכים להרשות לעצמנו לחשוב בצורה אחרת, חדשנית, שונה, על הנושאים הרגשיים שמלווים אותנו כרגע בחיים שלנו, ושאנחנו יכולים גם להגיע לפתרונות בנושאים האלה. יום רביעי, ה-22 לחודש, יום קצת קשה מבחינת מערכות יחסים, לשים לב עם אנשים שאנחנו במערכת יחסים איתם, במיוחד הזוגית, אבל גם חברים, גם בעבודה, שים לב לאיך אנחנו מתבטאים רגשית במערכות יחסים שלנו. מה שכן, אנשים אחרים יכולים לעזור לנו להיות בחברה של אנשים, יכול לשפר את המצב רוח שלנו. הערב יכול להיות הרבה יותר מדי דרמטי, הוא מצוין לסקס, הוא מצוין לאינטימיות, הוא מצוין להתפתחויות פסיכולוגיות ולחקר עצמי, אבל צריך להיזהר, לא לחפור עמוק מדי, לא להיות דרמטי מדי, לא להיות סרקסטים או צינים או קצניים מדי. ה-23, יום חמישי, השמש נכנסת למזל בתולה, מזל טוב לכם הבתולות, אהובותיי ואהוביי, איזה מזל נפלא אתם, רק תירגעו קצת. הירח יהיה צמוד ביום הזה למאדים, הוא יוצר משולש גדול בין הירח, פלוטו ומרס שצמודים, לג'ונו, לסרס. ג'ונו אחראית על הדברים שאנחנו נאמנים להם, על האנשים שאנחנו נאמנים להם בחיים, שמספקים לנו ביטחון, יציבות, הזנה רגשית.
סרס אחראית על הדברים שאנחנו נותנים מתוך אהבה או מקבלים מתוך אהבתם של אחרים אלינו, ופלוטו על הטרנספורמציה, על השינוי, על התמורה הפלוטונית הלא תמיד נוחה שיכולה להתרחש במקומות האלה, במיוחד עם הירח ומרס נמצאים שם גם כן. אנחנו חווים את המשולש הזה לכל אורך השבועיים האחרונים, ונחווה אותו עוד קצת גם קדימה. היום הזה, יום חמישי, הוא יום שמתדלק את זה. יכולים להיות תמורות במה שאנחנו מקבלים, איך שאנחנו מקבלים מבני ובנות הזוג שלנו, מאנשים שאנחנו בקשר קבוע איתם, או נושאים שאנחנו עובדים עליהם באופן קבוע בחיים. ואנחנו יכולים גם להחליט שאנחנו משנים מה שאנחנו נותנים החוצה. יש נושאים של בית, משפחה בימים האלה, נושאים של העבר שחוזר ועולה, דברים לא פתורים שחוזרים ועולים. יום שישי, ה-24, לשים לב עוד פעם לתקשורת שלנו. לשים לב לא להגיד דברים שאחר כך אני אצטער עליהם. לחשוב לפני שאני מוציא משהו מהפה או עושה משהו או מתקדם לאן שהוא מחליט החלטות ביום הזה. יום קצת זזיתי. יום שבת, ה-25 לחודש לעומתו, הוא כזה כיפי שהוא עלול להיות יותר מדי כיפי. תיזהרו לו להגזים, במיוחד בבוקר. אבל מה זה יום שאפשר לספק בו את עצמנו ואחרים, אפשר ליהנות בו בחוץ, בפנים. יום מיוחד, אפשר לעשות בו דברים חדשים, לצאת מהשגרה. יש משולש גדול בין השמש לשבתאי לאורנוס. זה גם אחלה זמן להוציא החוצה, להוציא לפועל דברים שהם חשובים לנו מבחינה אסטרטגית, שהם חשובים לגדילה ולהתבגרות שלנו, שאנחנו מזדהים איתם אינדיבידואלית, שהם חלק מהייחודיות שלנו. וכל ה-24-25 האלה הם בכלל בנייה אנרגטית לקראת ה-26, שהוא ירח מלא. אנחנו נדבר עליו יותר בשבוע הבא. זה ירח שהוא מאוד פורה, והשבטים האמריקאים פעם היו קוראים לו ירח הדגן או ירח החידקן, כי הדגים, דגי החידקן היו נידוגים בזמן הזה, והדגן היה מבשיל בזמן הזה. גם מרקורי הוא במצב מצוין להסתכל בו בשמיים, אם בא לכם ככה להביט לפני הזריחה, אז הוא יהיה מאוד מאוד בוהק, הוא נמצא במרחק מרבי מהשמש. וזהו פחות או יותר לשבוע. אני רוצה להודות לכם על התגובות, על השיתופים ועל הלייקים. הם חושפים את הסרטונים לעוד אנשים, כמובן לייעוצים אישיים, ללימודים, תפנו אליי. כל שאלה שיש לכם אתם מוזמנים גם. תודה שאתם מקשיבים, תודה על הכל, כאן בועז פיילר, להתראות.